יאללה, איזה כיף. אז שלום לכל המאזינים, ברוכים הבאים לפרק ספיישל. כמה עולה מדינה? זה הפרק שלנו היום, איתי נמצא פרופסור ירון זליכה, יושב ראש המפלגה הכלכלית. שלום ירון. שלום ותודה רבה שאתה מארח אותי. העונג כולו שלי, אני רק אציג את עצמי למי שלא צופה קבוע, ישראל רבד, יועץ משכנתאות, ולאחרונה וגם היום אני פה בכובע נוסף ומשמעותי, יושב ראש עמותת חייל בחסידות, נעלה את הנושא הזה בהמשך, בעזרת השם. ירון, אתה רץ בבחירות הקרובות, במוצר לתפקיד שר האוצר. זה מה שאתה רוצה לכבוש. למה? למה? מכיוון שבשיטת המשטר שיש בישראל, שהוא תקע מבריטניה דרך אגב, בידי שר האוצר הסמכויות המלאות לנהל את ממשלת ישראל בענייני פנים. שר האוצר הוא ראש ממשלת הפנים שלנו. בידיו להוריד את יוקר המחיה, בידיו להוריד את עול המיסים, בידיו לשפר את התשתיות, את הבריאות, את הרווחה, את החינוך. השרים השונים הם קיימים ומתפקדים אך ורק אם הם משתפי פעולה עם שר האוצר. ולהפך, שר האוצר יכול לדאוג לבריאות, גם אם שר הבריאות לא משתף איתו פעולה. אני בעצמי, הוא זה שהוציא למכרז לבנייתו של בית החולים האחרון, שהוקם במדינת ישראל באשדוד, עשו אותה באשדוד, זה אני עשיתי את זה. כנ"ל, אני יכול להצביע לך בתפקידך כחשב הכללי, במשרד האוצר, מספר 2 במשרד האוצר. אני יכול להצביע בפניך על פרויקטים של תשתיות שמשרד האנרגיה או שמשרד התחבורה לא שיתפו פעולה, ואני החלטתי שהם נכונים ועשיתי אותם. לעומת זאת, היכן שמשרד האוצר לא רוצה, זה לא יקרה. כל הכסף נמצא בידי האוצר, כל הסמכויות לחתום על חוזים נמצאים בידי משרד האוצר, ולכן בידי המשרד הזה נמצא הכוח להוריד לנו את יוקר המחיה, להוריד לנו את עול המיסים, ולהוריד לנו את מחירי הדיור. שתי שאלות יש לי על תפקיד האוצר. שאלה אחת, סתם כללית, האוצר במדינת ישראל מוגדר כבית קברות פוליטי, ולא סתם, הרבה מאוד שרי אוצר כשלו, ואחד הסיבות לזה, הגדולות, זה שלקדם באמת דברים, מהלכים טובים, לוקח זמן. ולציבור אין סבלנות. הציבור סופג לפעמים את העלויות, כך דוגמה שנתניהו היה שר אוצר, והוא בא וקיצץ בקצבאות הילדים, והיה ראשון, כמה שנאה שנאו אותו, וזה היה נדרש, אוקיי? ואתה כן מדבר על זה שתוביל שינויים מהירים מאוד, תוך מספר חודשים. איך זה מתכתב מה שנקרא עם המציאות? זה מתכתב עם המציאות, זה רק לא מתכתב עם מה שאתה תפסת כמציאות, ואני רוצה לקחת לדוגמה באמת את הכהונה של נתניהו כשר האוצר, ואני הייתי מספר 2 שלו. אני הייתי מנהל המדיניות הכלכלית, שתכנן את המדיניות הכלכלית, כולל קיצוץ הקצבאות. יש לך שתי טעויות תפיסתיות. הטעות הראשונה היא שהמדיניות הכלכלית הניבה שינויים מאוד מאוד מהירים. ממשלת ישראל בתחילת מרץ 2003 הייתה בפשיטת רגל, הבורסה התמוטטה, שער השקל הגיע ל5 שקלים לדולר ול6 שקלים ליורו, האבטלה הגיעה לשיא של כל הזמנים, והממשלה הייתה רחוקה חודש אחד מאי-תשלום משכורות לעובדי המדינה. הריבית על האג"ח הממשלתי הגיעה ל-12 ו-13%. וואו. השקנו את התוכנית הכלכלית בשבוע הראשון או השני של מרץ 2003, באפריל כבר היה משבר ברובו מאחורינו. הבורסה עלתה, הריביות על האג"ח הממשלתיות ירדו, הצבע חזר ללחיים, נהיו ציפיות לירידות מיסים, כמובן שכל הפירות התחילו להצטבר לאורך זמן, אבל השינוי היה מאוד מאוד מהיר. הדבר השני שהוא טעות, זה שאי אפשר לקצץ קצבאות כמטרה שעומדת בפני עצמה. אתה צריך מצד אחד להוריד את יוקר המחיה, להוריד את עול המיסים, להתייעל תקציבית, להוריד את מחירי הדיור כפי שעשינו, מה שמייצר צמיחה, מה שמייצר מקומות עבודה, מה שמעלה שכר, ורק לצד זה לקצץ קצבאות. ואם נמשיל את המצב להיום, מה אומר לך בעצם המחנה הפוליטי של הימין? בעניין של החרדים. הוא אומר לך, בוא נגדיל את הקצבאות לחרדים, אבל נמשיך לחבק את המונופולים, את היבואנים הבלעדיים, את הבנקים, את הקבלנים. מה אומרים לך מחנה השמאל? אנחנו נקצץ את הקצבאות לחרדים.
אבל בו בזמן אנחנו נמשיך לחבק את המונופולים, היבואנים הבלעדיים, הבנקים והקבלנים. אלה טועים ואלה טועים. אנחנו חייבים להוריד את יוקר המחיה, המיסים ומחירי הדיור. זה ישחרר כספים אדירים למען עם ישראל. הרבה מעבר לקיצוץ או לא קיצוץ של קצבאות כאלה ואחרים. לא רק הרבה מעבר. מצד אחד זה ייצר מקומות עבודה, שכר ותקציבים שיאפשרו. תן דוגמה נוספת. ב-2003 מה עשינו? לצד קיצוץ הקצבאות לחרדים, הוספנו סובסידיות למעונות, נכון? כן. למה? כדי שאימהות יוכלו לצאת לעבודה. מה התועלת בלקצץ קצבאות מצד אחד, ולא לייצר מקומות עבודה? מה התועלת בזה? אתה רק תייצר עוד עוני. מה התועלת לייצר מקומות עבודה, אבל לא לאפשר קצבאות לאימהות עובדות? לא לאפשר אנשים לצאת לעבוד. איך הם בדיוק יצאו לעבודה? כאשר אתה מונע משנאה, אתה לא מגיע לכלום. כלום. אתה צריך להיות ענייני, מחבק, אוהב, מטפל בבעיה מצד אחד, אבל מצד שני, גם מכיר בבעיות שאתה יוצר. כמו אב לילדיו. אב עושה לילדים שלו לא רק את מה שהם רוצים, אלא את מה שהם צריכים. אבל הוא עושה את מה שהם צריכים בלי להתעלם מהמצוקות שלהם, בלי לטפל בצרכים שלהם, בלי לטפל ברגשות שלהם. אתה צריך לטפל גם וגם וגם וגם. ואת כל זה אפשר לעשות ממשרד האוצר. אגב, לא בכדי. למרות שקיצצתי קצבאות לחרדים, ולמרות ששלחתי צבא של רואי חשבון אבל ככלי ולא כאידיאולוגיה. למרות שעשיתי את זה, מי שברך אותי היה הרב עובדיה, שידע את מה שעשיתי, ואמר לי, אתה עשית מצווה יותר גדולה, אתה שמרת על ממונו של עם ישראל. זה מה שאני רוצה לעשות, לשמור על ממונו של עם ישראל. הזכרת הרבה על סמכויותיו וכוחו של שר האוצר, וזו השאלה השנייה שרציתי לשאול קודם. אנחנו נדבר, אני מאמין בהמשך גם נחזור לנושא של הקצבאות, והתעסוקה במגזר החרדי בכלל יש והגיוס. הרבה מאוד מה לדבר, ודאי, והגיוס. אבל מה ההשפעה שיש לשר האוצר, חוץ מהשפעה על משרדי הממשלה האחרים, שבסוף, נכון, הוא מנהל את התקציב והכל, מה ההשפעה שיש לו על נגיד בנק ישראל, לצורך הדוגמה, בהחלטות ריבית? אותי זה פוגש המון בעבודה, כן, שאנחנו רואים שאנחנו תלויים בנגיד, והנגיד שמרן, והריבית זה דבר שמשפיע במיידית על כמעט כל תושבי המדינה. האם יש לשר האוצר השפעה על הנגיד? חד משמעית יש לו השפעה. ולא ההשפעה במילים שהוא אומר, אלא במעשים. כאשר אתה נלחם ביוקר המחיה ומוריד את המחירים, אין צורך בריבית גבוהה. אבל כאשר אתה מחבק את המונופולים ואת היבואנים ואת הבנקים ואת הקבלנים, אז המחירים עולים, אז צריך ריבית גבוהה. אתה מייצר את הבעיה, ואז אתה כועס על הרופא שנותן תרופת חירום. תפתור את הבעיה, לא צריך תרופות. ונגיד כבר לא צריך לשים את הריבית הגבוהה. בדיוק. אתה כן מדבר הרבה, אבל שים לב מה שרי האוצר עושים. הם מייצרים את הבעיה, הם מדביקים אותך במחלה. ואז נותנים אמירות פופוליסטיות שהנגיד שמרן במקום זה. זה אני מסכים איתך. לא היה שר אוצר, תראה, אני די צעיר, אבל לא היה שר אוצר שאני זוכר את עצמי שהתיישרתי יותר מדי עם שיטתו הכלכלית, ואני פה היום כדי לבדוק האם אני אתיישר עם שיטתך שלך. אוקיי. אני מאוד אשמח אם זה יעבוד. אבל אתה מדבר הרבה כן על לחבק את המונופולים. שאל אותי, ישראל, מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? אני רוצה להיות מונופול. בסדר? מונופול, זה קפיטליזם בעיניי. לא. זה לא בסדר אולי, לא, אבל למה? זה לא נכון. מדוע? שים לב, קפיטליזם זה שוק חופשי. מונופול זה לא שוק חופשי. זה אנשים שניצלו את ההטבות שיש לשוק חופשי להציע, ולטובתם. עכשיו, אני מבין אותם. רק שזה לא נכון. כן. יש בישראל למעלה מ100 מונופולים, מקומיים, אזוריים או ארציים. אף אחד מהם לא הפך להיות מונופול בגלל שהוא ביל גייטס, או שהוא חכם, או שהוא יצר משהו שאף אחד לא יצר לפניו. אף אחד מהם. הם כולם נהיו מונופולים בזכות הון שלטון. אחד קיבל הטבות מס שאחרים לא קיבלו ונהיה מונופול. אחד קיבל זיכיונות יבוא גם למתחרה הראשון, גם לשני וגם לשלישי, והקים קרטל ברישיון. שלישי קיבל פטור ממכרז להתקשרות ממשלתית, כשהמתחרים שלו העיפו אותה מהמכרז ולא אפשרו תחרות שווה. זאת אומרת, בגלל שהדרך מושחתת. בדיוק. אף אחד. בוא, כבר אני אומר לך, אם אתה מתחרות תהפוך למונופול, אין לי עניין איתך.
העניין שלי זה עם 100 מונופולים שהפכו להיות מונופולים, כי הם רימו את כולנו. והם עשו את זה דרך ההון שלטון, דרך הפוליטיקאים שאנחנו בחרנו, ודרך הפקידות שהם הביאו. וכשר אוצר, איך אתה מפרק מונופולים? כל מונופול? איך אתה מפרק שחיתות? כי השחיתות עוברת דרך המון פקידים קטנים בדרך. פה תתפרו מכרז, פה סגרו איזשהו זה, הצליחו איכשהו לעקוף רגולציה של התאחדות של רכישות של בנקים ודברים כאלה. שר אוצר בסוף יושב למעלה, הוא לא נמצא בפקידות הנמוכה שצריכה. כן. כשאתה בוחר שר אוצר שאין לו מושג מהחיים שלו, אז הוא באמת לא יושב בשום דבר. תקשיב טוב, לא היה מכרז שאני או מישהו מטעמי, או רואה חשבון מטעמי, לא הלך וביקר בתקופת כהונתי. תבדוק איזה שחיתות הייתה בשנים שלי. כלום ושום דבר. אתה יודע, לפני כמה שנים פגש אותי ברחוב אחד מהמנכ"לים של משרדי הממשלה, שאמר לי, תשמע, ב5 שנים שלך כעסנו עליך, קיללנו אותך. מדד לשר אוצר טוב. אבל בדיעבד, באנו ואמרנו, רגע, אצלך אף אחד לא גמר בכלא, חוץ מאולמרט ואירזון כמובן. כן. אף מנכ"ל. למה? כי לא אפשרתי את השחיתות, ישבתי בכל מכרז. אני, או מישהו מטעמי, או רואה חשבון מטעמי. חבר'ה, אני הולך לנהל את האוצר, לא להסתכל עליו. נשמע מבטיח. אבל אני כבר קיימתי. נכון. אתה יודע מה ההבדל בין אנשים שמבטיחים? אני כבר קיימתי. אצלי 5 שנים מחירי הדיור ירדו. ברציפות, שנה אחר שנה. הרי בשנים שלי באוצר, מחירי הדיור ירדו מ-96 משכורות ל-80. בשום תקופה אחרת מחירי הדיור לא ירדו. ואני לא הייתי 10 שנים באוצר. הייתי 5, וכל 5 המחירים ירדו. בתקופה שלי המחירים בישראל היו יותר נמוכים מהמחירים באירופה וארצות הברית. לא 40% יותר יקרים. בתקופה שלי 5 שנים המיסים ירדו. המע"מ ירד משמעותית. מס החברות ירד משמעותית לעסקים הקטנים. מס ההכנסה ירד משמעותית. המכסים ירדו. אצלי, ב5 שנים שלי, בנו בית חולים, בנו את מנהרות הכרמל, בנו את הרכבת הקלה בירושלים, את הערכות של כביש 6, את כמעט כל מתקני ההתפלה, את הנתיב המהיר בכניסה לתל אביב, אפילו בצוהר בניתי. בשנים שלי, הפרויקטים של התשתיות סיימו בזמן, באיכות ובתקציב. למה? כי אני הסתכלתי עליהם? כי אני ישבתי והתפללתי? לא, כי האנשים שלי ישבו בכל מכרז ופיקחו על כל עסק. אני ביום הראשון שלי באוצר חילטתי ערבויות, כנסתי וביטלתי חוזים עם משפחת עופר, בורוביץ', פישמן ודנקנר ביום הראשון על השעה הראשונה. למה? כי הם חתמו על חוזה עם המדינה ולא עמדו בו. אני לא מתלוצץ. מה אתה חושב, שאימו על חיי ועל חיי משפחתי כי אני הסתכלתי מהצד והתפללתי שזה יעבוד? לא, כי אני בניתי גריטי ברחל בתך הקטנה. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, נכון? כן. גם הדתיים אומרים את זה. נכון. אנחנו מדברים הרבה על דברים שבסופו של דבר יפגשו את הכיס של האזרח הקטן. לא כל כך קטן גם אם זה במס חברות, אבל גם האזרחים היותר קטנים, בפרט בעסקים קטנים, אנחנו גם תכף אני אשמח לפתוח את הנושא הזה של האחוז הגבוה מדי של עסקים שנסגרים בתחילת הדרך. אפשר להפריע לך להשחיל שאלה גם אני? ודאי, בטח. סליחה שאני משתלט לך, אתה הבוס, אני רק אורח. אנחנו פה בשיחה. אתה עסק קטן. כן. אתה גובה מאנשים שכר טרחה עבור שירות נהדר, נכון? ואתה מחייב אותם במע"מ, מה לעשות? נכון. נכון? אחר כך את המע"מ, הוא לא נשאר אצלך, הוא הולך לחודש, זה נעלם. בדיוק, זה נעלם. הלאה, ממה שנשאר לך, אתה צריך לשלם את השכר דירה שלך, את הארנונה, נכון? את המיסים, משכורת לעובד, מיסים, נכון? מס הכנסה וביטוח לאומי, אם אתה עוסק, או מס חברות ומס על הדיבידנד, וחוק הרווחים הכלואים, וחוק מס היסף. עכשיו, רק תסתכל על הדברים שאני עשיתי בשנים הקודמות. תאר לך שהם היו היום גם קוראים שוב. אני ביטלתי את חוק מס היסף, ב-2003. קראו לו בשם אחר, אבל הוא היה בסכום יותר גבוה. פה בדיוק השאלה שלי. רגע, שנייה. 12.5% היה מס היסף אז, היום הוא 5%. אני הולך לבטל את זה שוב. אני הולך לבטל את חוק הרווחים הכלואים, ואני הולך להוריד את המע"מ, נניח רק כמו שהורדתי בפעם הקודמת, מ-18% ל-15%. עכשיו, תסתכל על ההכנסות שלך.
אותם הכנסות, ההכנסות שלך לא גדלות במילימטר, בגרוש. הנטו יעלה. עכשיו, תוריד את המע"מ ל-15%, הבן אדם משלם אותו דבר, אבל תוריד את המע"מ ל-15%, תוריד את חוק מס האסף, חוק הרווחים הכלואים, ואת מס ההכנסה מ-50 ל-44%, כי זה מה שעשיתי, כולל ביטוח לאומי. ועכשיו תגיד לי איך הרווח שלך, מאותם הכנסות עולה. אני אומר לך שהרווח שלך, מאותם הכנסות, יעלה ב-20%. אתה קולט? אתה הולך להיות שווה 20% יותר ביום הראשון שאני נכנס לאוצר. עכשיו בוא תסביר לי איך 600,000 העסקים הקטנים לא מתייצבים להפגנה מתחת לבית שלי, זליחה בוא, מה אפשר לעזור לך? זו שאלה טובה, אבל אתה אגיד לך גם עוד משהו, ביום שאתה עושה את הדבר הזה, אתה יודע מה אני עושה כבעל עסק? מעלה מחיר לצרכן. למה? הוא יתרגל לשלם יקר. הפוך. הוא יתרגל לשלם 18% מע"מ. אני עכשיו יכול לעשות לו או הנחה של 3%, נכון. או להעלות את המחיר ב-3%. איך להעלות את המחיר? זה אותו מחיר, הוא משלם את אותם 1,000 שקלים על השירות. במקום לשלם 10,000 פלוס 18% מע"מ 11,800, ו-18% ילך למע"מ, אני אעלה את המחיר, סך הכל פה תביא לי 11,800. ללקוח הוא משלם 11,800. עכשיו שים לב, יש לך שתי אפשרויות, או להגדיל את הרווחים שלך, או להוריד את המחיר. בשבילי זה אותו דבר, אני אגיד לך גם למה. כי אם אתה תעלה את הרווחים שלך, עוד עשרות אלפי עסקים קטנים ייכנסו, יגידו, סוף סוף אפשר לעבוד פה. במקום לנסוע לפורטוגל, ליוון וארצות הברית, אנחנו נקים עסקים קטנים פה בישראל. ואז מה נעשה? נעסיק עוד עובדים, נעלה להם את השכר, ואז הם יורידו לך את המחיר. בוא, אתה לא מפחיד אותי. רס בינינו המחירים פה ירדו, אבל הם ירדו בזכות זה שהרווחים עולים, ולא בזכות זה שהעושק גדל. אתה מבין את ההבדל? כן, בהחלט. השאלה המקורית שתכנתי לשאול, שאנחנו מדברים שוב פעם, על כל הדברים שבסוף יפגשו את הכיס של הצרכן, ומה עם הכיס של המדינה? זאת אומרת, למדינה יש עלויות מטורפות. אנחנו תכף גם נפתח את הנושא של תקציב הביטחון, האם קשיח, לא קשיח, פנסיות תקציביות, כל הדברים האלה. אבל עוד לפני זה, אנחנו מורידים מיסים, מורידים דברים, המדינה צריכה כסף. היה למדינה עלויות מאוד מאוד גבוהות מה-7 באוקטובר, של חימושים ושל דברים ושל ביטחון, וגם כללית, לנהל כלכלה עוד מהקורונה, לנהל כלכלה במדינה, זה דבר יקר. ובעצם אם אנחנו עושים הטבות שפוגשות את האזרחים, וזה טוב, אבל אל תכעס עליהם, אני אקרא לדברים האלה לפעמים סיסמאות בחירות, איזה כיף, יופי, הוא ידאג לנו שיהיה לנו יותר כסף בכיס, יאללה בוא נצביע לו. רגע, מה עם המדינה? שים לב, ב-2003 שאני נכנסתי לאוצר, הגירעון בתקציב המדינה הגיע ל10% מהתוצר, כפול מהגירעון היום. אחרי 2.5 סגרתי את כל הגירעון, הממשלה עברה לעודף, למרות שהורדתי מיסים כמו משוגע. איך זה יכול להיות? אתה מתייחס להוצאה הממשלתית כאילו היא קיימת, היא קבועה, אי אפשר לגעת בה. אני ביטלתי את הפטורים ממכרז של החברות הגדולות, ביצעתי מכרזים, חסכתי בעשרות אחוזים בתקציבי הרכש. שלחתי בקרות עבור כל רכיבי השכר של עובדי המדינה. תפסתי את ראש הממשלה שרון לא משלם מיסים כדין, אתה קולט? לקחתי ממנו 120,000 שקל על חוב שהוא היה חייב לנו מהעבר, וחייבתי אותו במיסים נכונים, ולכן בשנת 2004, השנה המלאה, אמצע 2003 עד אמצע 2004, שנה שלמה הוא לא קיבל שכר. ראש הממשלה לא קיבל שכר, כי חייבתי אותו מיסים כדין. חסכנו עשרות מיליארדי שקלים מהתקציב. איך הורדנו מיסים? איך אתה יכול להוריד מיסים ולסגור גירעון אם אתה לא נוגע בתקציב? עכשיו שים לב, אני לא מדבר על לקחת ספרייה של עיוורים ולסגור אותה, להתאכזר לעיוורים, ואז להגיד, הנה, חסכתי. אני לא מדבר על, כמו ליברמן, לנפח את מחירי הדיור ב-22%, להעלות את המשכנתה של הציבור בעשרות אחוזים, להרוג את הציבור, לשחוט אותו, ואז להגיד, הנה, סגרתי את הגירעון. כי הרי 60% מכל שקל שמחירי הדיור עולים, הולכים לממשלה. אני לא מדבר על זה. אני מדבר על לקחת את התקציב ולייעל אותו. לקנות רכש במכרזים, לעשות בקרות על השכר. אפילו שלחתי רואה חשבון לישיבות, כדי למצוא את האברכים שמרמים אותנו. זה מצווה לרמות את מדינת ישראל? ממש לא, לדעתי. אתה רוצה ללמוד תורה? תקבל קצבה. אבל למה לרמות? למה להמציא אברכים שלא קיימים? עכשיו בוא, אני אגיד לך עוד דבר. הרב עובדיה בכבודו ועצמו זיכרונו לברכה בירך אותי. למרות שהוא ידע ששלחתי רואה חשבון לישיבות, ולמרות שהוא יודע שתפסתי את הישיבות מרמות אותנו, בהמוניהם.
למה? הוא אמר לך כי שאתה שומר על הכסף לשמור ממונו של עם ישראל זו מצווה. אתם לא קולטים שעושקים אותנו? עושקים אותנו בסופר, עושקים את הממשלה בתקציבים שלה. מרמים אותנו על ימין ועל שמאל. כי אין אריה שישמור. דיברת כן על מחירי הדיור, ובסוף במחירי הדיור יש הרבה מאוד בעלי אינטרסים מאוד מאוד חזקים, שמחירי הדיור יישארו למעלה. סתם אספר לך. כמו מי? סיפור מהבוקר. למה סיפור? אני רוצה לשים בצד. בוא נתן דוגמה. לא, הקבלן אלפרד אקירוב. כן, אתה רוצה לדבר על הקבלנים, זה ודאי הקבלנים. לא, אני רוצה לדבר על קבלן ספציפי. כן, אוקיי. אתה מכיר את אל הנדל"ן אלפרד אקירוב? לא אישית. גם אני מכיר אותו דווקא אישית, אבל לא משנה. אתה יכול להסביר לי למה הוא העמיד ערבויות ותרם כספים לגדעון סער כשהוא הקים מפלגה, לבני גנץ כשהוא הקים מפלגה, ועכשיו לגדי איזנקוט כשהוא הקים מפלגה? למה הוא שם את הז'יטונים שלו בכל צד? אתה מאשים פה בשוחד בחירות. חס וחלילה. אני רק שואל אותך, איך גדי איזנקוט או גדעון סער מהצד השני יורידו את מחירי הדיור כשהם חייבים להקירוב? בוא תסביר לי. אני רוצה להבין. אני שואל איך הם יורידו את מחירי הדיור, גם אם הם לא יהיו חייבים להכיר, הם לא אני יורידו. לא חושב שיש להם תוכנית סדורה. אני אוריד, הם לא יורידו. אני אוריד כי אני כבר הורדתי ואני יודע איך לעשות את זה. הנקודה שלי, יש הרבה מאוד בעלי אינטרסים שמחירי הדיור לא ירדו, ואני לא מדבר רק על קבלנים, וגם לא רק על הבנקים. נכון. מדבר גם על הרבה מאוד אזרחים קטנים, שחסכו ורכשו דירה להשקעה, והם רוצים שהערך של הנכס שלהם יעלה. ירידה של מחירי הדיור היא הבטחה גדולה לחסרי הדיור בישראל, והיא אכזבה גדולה למשקיעים. הבוקר התכתבתי עם קולגה, שלח לי איזושהי כתבה, התראיין איזשהו שמאי, האם מחירי הדיור ירדו, כמה ירדו וכולי, הוא דיבר על זה שבדור הנוכחי, הרבה מאוד צעירים לא מכירים סיטואציה בכלל, שמחירי דיור יורדים. אדם שנולד ב30 שנה האחרונות, יודע שנדל"ן תמיד עולה. חוץ מהשנים שלי באוצר. אבל הנה, שים לב מה אמרת. נגעת במשהו מאוד מעניין. כן. בן כמה אתה? 26. יופי. בוא נשתמש בך כדוגמה. נניח שלאביך יש דירה להשקעה. יש את הדירה שלו, ויש לו את הדירה להשקעה. והוא שומע אותי ואומר, רגע, אז הליך הזה הולך להוריד לי את מחירי הדיור ב2-3% בשנה, למרות שהוא מבטיח גם להעלות את המשכורות ב2-3% בשנה, זה ישחוק את מחירי הדיור שלי, ואני הולך להפסיד לאורך 5 שנים, נניח ב20%. אני לא רוצה את זה. אני רוצה שהמחירים יעלו ב20%, כדי שאני ארוויח על ההשקעה. זה מה שהוא אומר. נכון. אבל לאביך יש עוד 5-6 ילדים. נכון. שאין להם דירה. אז אם לאביך היו 10 דירות, יותר דירות מילדים, אז הייתי מבין, הוא דואג למשפחה. הילדים אמנם מפסידים מזה שהם יצטרכו לקנות דירות יותר יקרות, אבל הוא כבר קנה להם את הדירות, אז אין בעיה. אבל אם אין לאבא שלך יותר דירות מילדים, מה שהוא בעצם אמר, זה שאני אמכור אותך לקבלנים, כדי שאני באופן אישי ארוויח. זה אבא? זה אבא? אני שואל אותך ברצינות. הדור של ההורים שלך ושלי מכר אותנו. הוא מכר אותנו. הוא הרוויח מעליית מחירי הדיור, ומכר אותנו. מי ישלם את העלייה הזאת? אנחנו. אני חותר אבל גם אפילו לשלב אחד קדימה. מחירי הדיור יורדים. האם זה הזמן להפחית מיסים עבור משקיעים? יש היום מס דירה שנייה, מס מאוד יקר. הצלחנו להוריד את המחירים. כבר יש היצע. הרגענו, שחררנו קרקעות, עשינו את כל הפעולות. הנה, כן. שוב אתה טועה. תקשיב. המחיר של כל דבר הוא הפער בין הביקוש להיצע. הוא לא ההיצע באופן עצמו. הוא הפער בין הביקוש וההיצע. ודאי. ההיצע בישראל נע בין 50,000 דירות ל-70,000 בשנה. הביקושים לדיור נעים בין 50,000 ל-150,000. יוקר המחיה בתהליך קצת מסובך, ואם תרצה אני אסביר אותו, אני הסברתי אותו המון פעמים בפודקאסטים שונים. המדיניות שמעלה את יוקר המחיה ומרסקת את הצמיחה, גורמת לביקושים מלאכותיים לדיור. מה פירוש ביקושים מלאכותיים? אני אסביר. היא מייצרת ביקושים של 100 ו-150 אלף יחידות דיור, בזמן שאין לממשלה יכולת לעלות בהיצע מעל 70 אלף. למעשה בשנים שלי באוצר, לא חיבקנו את
היבואנים ואת הבנקים ואת המונופולים, הורדנו מחירים, יצרנו צמיחה, הורדנו מיסים, יעלנו את התקציבים, הצמיחה יצרה הזדמנויות השקעה הרבה יותר טובות מדיור. כשהצמיחה גבוהה, יש הזדמנויות השקעה הרבה יותר טובות מדיור. פוטנציאל הצמיחה של המשק הישראלי הוא 6% בשנה, ופוטנציאל הצמיחה של המגזר העסקי הוא 8% בשנה. כשהמגזר העסקי צומח ב8% בשנה, נוצרים המון הזדמנויות השקעה סולידיות ב8%. ואז צריך להיות מטורף בשביל לקנות דירה, בשביל להזכיר לך אותה, בצועת שכר דירה ב2.5 או 3%. זו הסיבה שאצלי אף אחד לא קנה דירה חוץ מהזוגות הצעירים. ואז אתה יודע מה קורה ל-50,000 דירות כשהן צריכות לרדוף אחרי 40,000 צעירים? זה קורה עכשיו, המחירים יורדים. לעומת זאת, במבצעים. כשאתה מחבק את המונופולים ואת היבואנים וגורם לעליות מחירים ומרסק את הצמיחה, אז הביקושים צומחים ל-150,000 כי אין הזדמנות השקעה. אז אפילו אם אתה הצלחת להגדיל את ההיצע של הדיור מ-50 ל-70,000, זה טיפה בים. אין דרך אחרת להוריד את מחירי הדיור, אלא דרך המאבק הנחוש ביוקר המחיה, במונופולים, בבנקים, ביבואנים הבלעדיים. ולזה יש לי תוכניות מפורטות, תיכנס לאתר האינטרנט שלנו, ואני יודע שנכנסת. יש לי תוכניות לכל מונופול. יש לי עמוד על כל אחד מהם, על שטראוס ועל תנובה ועל קוקה קולה ועל יבואני הרכב ועל הבנקים ועל דיפלומט ועל שסטוביץ' ועל אמן שליסל. יש לי תוכנית לכל אחד. חליפה לאדם שהוא לא יתום. אני הולך כסח אותם. מה לא ברור לך? לכסח אותם. ולכן אני אעצר פה צמיחה, ולכן מחירי הדיור ירדו אצלי, ולא נצטרך אפילו לבנות כל כך הרבה. אני מסתכל על מה שקרה עם הבנקים, ועדיין אין, זאת אומרת, נשמע שאצלך זה הולך להיות אפילו עוד הרבה יותר קיצוני. אני מסתכל על הבנקים, על זה שהיה להם רווחים, ובנק ישראל רמז להם, תחלקו בחזרה לציבור, והתחושה שלי הייתה, זה שיש פה רגולציית יתר. בסדר? זאת אומרת, אוקיי, הבנקים פה מרוויחים, צריך לעשות פה סדר, שהבנקים לא ירוויחו כל כך הרבה על חשבון עליות הריבית, ועל חשבון הציבור בסוף הצרכנים, אבל לבוא ולהגיד לבנק פה תחלק כסף בחזרה, הרגיש לי קומוניסטי, ואתה מדבר על לעשות את זה בענק. אני לא יודע בדיוק איך אתה מתכנן להילחם במונופול. מאיפה הבאת את זה? כשאתה אומר להילחם במונופולים, אני אלך כסח אותם. אביר השוק החופשי. אביר השוק החופשי, אתה קורא לי קומוניסט? תגיד לי, אתה צוחק עליי? זה המדינה הכי לא תחרותית בעולם המערבי, כי הרגולציה עבדה בשביל המונופולים נגדנו. אז אתה אומר, בוא נבטל את הרגולציה? בדיוק. אני בא ואומר, להפך, במקום שהרגולציה תעבוד נגדנו, בוא ניתן לה לעבוד כמו במערב, כמו בשווקים חופשיים, לשמור על השוק החופשי. התפקיד של רגולציה זה לשמור על השוק החופשי, לא לשמור על המונופולים מפני השוק החופשי. זה בדיוק הפוך. בוא ניתן דוגמה. יש מונופול מאוד מפורסם שנקרא מטרו מוטור. הוא מונופול של אופנועים וקטנועים. איך הוא נהיה מונופול? מה, הוא המציא איזה אופנוע? לא, הרגולציה, במקום לשמור על השוק החופשי, נתנה לו רישיונות יבוא, בלעדיים וצולבים, גם לימה, גם לקווסקי וגם לסניאנג. אז איך בשם אלוהים יהיה פה תחרות ושוק חופשי, כשמישהו נתן לו רישיון לשלושת היצרנים הכי גדולים בעולם? אתה יכול להסביר לי? יש מדינה בעולם המערבי, הכי תחרותית, הכי ליברלית, הכי חרדה מרגולציה, שהייתה מסכימה שהרגולציה תיתן לו רישיונות יבוא ותשתלט באופן צולב על כל היצרנים הגדולים בעולם. זה דרך הגיוני. ודאי שלא. מי שמאשים אותי בקומוניזם זה הזיה מארץ ההזיות. זה לקחת את האמת להפוך לשקר, את הלבן להפוך לשחור. אני אביר השוק החופשי. אני אכריח אותם להתנהל בשוק חופשי. אפרופו רגולציה, ויש לי עוד הרבה מאוד נושאים שאני רוצה לעבור איתך, אבל בסוף אני עוסק... אגב, עוד דוגמה. כן. איך יכול להיות שאני בעד ביטול כל המכסים ומכסות היבוא, ואתה קורא לי קומוניסט? לא כיניתי אותך קומוניסט. לא, יש כאלה שמכנים אותי קומוניסט. אתה יודע מי? נו. המונופולים. והשלוחים שלהם, והעוזרים שלהם, והיועצים שלהם, והפרופסורים שעובדים אצלהם. זה קלית פוליטית, נקרא לזה. אבל זה בדיוק השיח.
אף אחד לא מתייחס למה אתה באמת אומר, אלא יש פה המון שיח של שקרים, ממציאים דברים שלא אמרתי, ואז מותחים ביקורת על מה שלא אמרתי, או מעוותים דברים שאמרתי. אני פוגש את זה הרבה מאוד עם לקוחות, כן. עם הרבה המזל, יש לי כבר 400,000 עוקבים ברשתות החברתיות. אנשים שעוקבים ושומעים אותי על בסיס יומי, והם כבר יודעים את האמת. ומה שאני מבקש מהם זה רק דבר אחד. תבדקו מי מבני המשפחה שלכם לא עוקב. תשתפו, תבקשו ממנו להוסיף עוקב. תחשפו לאינפורמציה באופן ישיר, כדי שלא תוכלו להיות מושפעים משקרים והכפשות. של בעלי אינטרסים שמתים שהסטטוס קוו יישאר. ואתה יודע מי הקורבן הכי גדול של השיח הזה? החרדים. משתמשים בהם כשעיר לעזאזל. בואו נדבר עליהם כשעיר לעזאזל, ואז לא נדבר לא על המונופולים, ולא היבואנים, ולא על הבנקים, ולא על הקבלנים. החרדים זה משהו טוב לסנוע, זה תמיד היה שעיר לעזאזל הפוליטי. אבל בוא נגיד גם את האמת. והלקטורט לא קטן, דרך אגב. בוא נגיד גם את האמת, החרדים גם עוזרים לשיח הזה. החרדים בחוסר הרגישות שלהם, גם עוזרים לשיח הזה. כשהם באים והם אומרים, אני שם פס עליכם, אני אסגור את הכבישים כי אני לא רוצה להתגייס, בכוח. הם לא סוגרים את הכבישים כי הם לא רוצים להתגייס, ואני לא מהחרדים שיוצאים להפגנות. אוקיי? הם סוגרים את הכבישים כשעוצרים אברך לבדיקת רישיונות שגרתית, או אולי אפילו עבירת תנועה, ואז כבר מעכבים אותו עד להגעת משטרה צבאית, ולוקחים אבא לילדים ושמים אותו בכלא כמה ימים. על זה הם סוגרים כבישים, וכמו זה מותר? מותר לקחת את החוק לידיים? במחאות קפלן מותר, אז גם זה מותר, אבל אני לא רוצה להיכנס לנושא של הפגנות. אבל אני רוצה להיות עקבי. כן. במחאות קפלן אמרתי בצורה מאוד פשוטה, מי שסוגר כביש ולוקח את החוק לידיים צריך לשבת בכלא. בסדר, רשויות העקיפה לא אמרו את זה. לא ליומיים, לשנים. אז אותו דבר אני אומר, אחיי החרדים, אני אוהב אתכם, אני מחבק אתכם, אני הולך להוריד לכם את מחיר הדיור, אני הולך להוריד לכם את יוקר המחיה בסופר, אני הולך להוריד לכם מיסים, אני הולך לשפר לכם את הלימודים ואת היכולת שלכם לחיות, אני הולך לשפר את הרווחה, אני הולך לשפר את החינוך, אני הולך לשפר את הבריאות ואת איכות הסביבה. אבל מי שיחסום כבישים ויקח את החוק לידיים, יישב בכלא. כי זה מדינת חוק. ואם מי שלא מסוגל לקיים, חס וחלילה, אני אמרתי איפה ואיפה? ברור שלא, אבל בסוף מי שסוגר כבישים וינהג באלימות, מי שיפרוץ לשופטים הביתה וינהג באלימות, יישב בכלא. אני איתך. ולא יומיים ולא שעתיים. אני איתך, אבל תראה מה, בואי, כבר פתחנו את הנושא של חרדים בצבא, אז יאללה. אני מסתכל על זה, אני ניסחתי את השאלה הזאת בראש כבר הרבה מאוד זמן. מתי שידעתי שאני אעשה איתך פודקאסט. יאללה, קדימה. כיועץ משכנתאות קורא לי הרבה, וכל קולגה שלי שיאזין לנו עוד יזדהה עם זה, מגיע אלינו לפעמים לקוחות למוצר שנקרא איחוד הלוואות. רוצים לקחת את הלוואות, מחזירים חודשיים גבוהים, ולהכניס לתוך המשכנתה. ואז עושים מבחון מקצועי, יש לי מקום בנכס לשעבד, לפי הרגולציה, להוסיף לו 20% כמה, והאם כל ההלוואות נכנסות שם או לא. לפעמים... אתה מדבר על הלוואות קמעונאיות, כדי לסגור אותם ולהכניס אותם? הלוואות פרטיות, ולהכניס למשכנתה. כן. בוא תסביר אבל למה, שהצופים שלנו יבינו. כי הריביות הקמעונאיות הן ללא בטוחה והן מאוד יקרות. לא רק יקרות, גם הפריסה שלהן מוגבלת ל10 שנים, 12 שנים. והתחרות בענפים האלה היא יותר מצומצמת, יחסית בתחום בנקאות המשכנתאות יש יחסית תחרות יותר גדולה. יותר בריאה. כן. כן. גם יותר רשמית, שאומרים לך, תביא לי הצעה ואני אשפר, זה ממש נהפך ליוצא משכנתאות, יש הרבה מאוד, חלק מאוד גדול בזה. למעשה, אבל בכל מקרה, הרבה פעמים אי אפשר, טכנית, לאחד את כל ההלוואות שיש ללקוח למשכנתה אחת, כי הוא חורג מגובה השיעור המימון שאני יכול לשעבד את הנכס. אז זה לא טכני, זה מהותי. מהותי, מסיבות שונות. ואז לפעמים, היועץ שבתוך התמונה ובתוך המספרים, עלול להגיד ללקוח, אין לי איך לעזור לך. אתה יודע למה אני איך לעזור לך? כי אין לי פתרון כולל להכל. לפעמים הוא צריך איזה קולגה חיצוני, או מישהו מהצד שינער אותו, רגע, אתה לא יכול להפחית לו את כל ה-6 ל-2000 בפריסה ל-30 שנה. אתה כן יכול להפחית לו את ה-6 ל-4 בשתי פתרונות נקודתיים. 2,000 שקל בחודש גם יעזור לו. הפחתה בהחזר החודשי. אז הנקודה שלי היא שאנחנו מנסים לפעמים להגיע להחזר הכולל, להסדר כולל, ואנחנו לא מצליחים להבין שאנחנו יכולים לפתור משמעותית, לא את הכל. ככה אני מסתכל על הנושא של הגיוס. עכשיו איך שר אוצר צריך להסתכל על זה? אני הולך להביא את זה חד משמעית לנקודת מבט הכלכלית. אז הנה רגע, אז שני היבטים הוא צריך לבוא ולומר.
קודם כל בוא נוריד את מחירי הדיור, כדי שלא עוד זוגות צעירים יסתבכו במשכנתה שהם לא יכולים לצאת ממנה. זה קודם כל. והדבר השני, חייבים להעלות את השכר במשק. ודאי. את השכר ברוטו ונטו. ואת זה אתה צריך לעשות דרך הפחתות מיסים. אבל כדי להפחית מיסים, אתה צריך לייעל את התקציב. כדי להעלות שכר, אתה צריך להעלות את הצמיחה. כדי להעלות את הצמיחה, אתה צריך להוריד את יוקר המחיה. כדי להוריד את יוקר המחיה, אתה צריך לכסח את שטראוס ואת קוקה קולה ואת נובה ואת יבואני הרכב וכן הלאה וכן הלאה. אין דרך אחרת. אחרת אנחנו נהיה בלופ שלא נוכל לצאת ממנו. משמעותי. למעשה כשאני עושה את ההקבלה לנושא של הגיוס, אנשים מסתכלים על המגזר החרדי כהמגזר החרדי. אני בעיניי כבר שנים קורא למגזר החרדי המנעד החרדי. יש לנו הרבה מאוד ציבורים, יש הרבה מאוד סוגים של אנשים, וחשוב וחובה לעשות תבחינים ברורים מאוד מאוד. ופה אנחנו נכנסים לפן הכלכלי, כי אני לא בא לדבר איתך על עניינים אידיאולוגיים. כל אחד באידיאולוגיה שלו, איש באמונתו יחיה. בראבו. אני בא לדבר משפט אולי הכי חכם ביהדות. כן. איש באמונתו יחיה. חד משמעית, זה משפט שאני מאוד מאוד אוהב. כן. אני בא להגיד מה כלכלית יביא למדינה את הפתרון הנכון ביותר. עכשיו, אם אנחנו נעשה חלוקה של חרדים עובדים, נשואים, מעל גיל מסוים, יש להם ילדים, פתאום, בן אדם ביום בהיר, בוטל החוק שהיה של הדיחויים, ההסדר, ומקבל צו גיוס. עזוב את זה רגע, שזה מאוד קשה להתגייס, עכשיו תגיד, בסדר, גם מילואימניקים, זה לא מילואים, זה שירות סדיר. נכון. מקבלים תשמש, לא מקבלים החזר כמו שאתה מקבל במילואים, שזה מאוד קשה לעשות מילואים, אבל בסדר. הוא מגיע, הוא מקבל צו גיוס, ואומרים לו, אתה צריך לעשות שירות סדיר, אבל בגלל שאתה נשוי ויש לך ילדים ויש לך זה, אתה לא יכול לעשות שירות רגיל, אז בוא תהיה נהג משאית. אני שואל אותך, אירון, המדינה צריכה בעל עסק שמגלגל מחזור חודשי של 100,000 שקל ו200,000 שקל, עסק קטן יחסית, כנהג משאית, ואין לו שום דרך אחרת לצאת מזה. עכשיו, כל אשמתו... אני לא בטוח שהבנתי את הדוגמה. אתה מדבר על אדם בן כמה? 26, בגילי. אוקיי. בוא ניקח אותי כדוגמה. אני היום מקבל צו גיוס. אני למדתי בישיבות, אחרי הישיבה הלכתי לכולל, אחרי החתונה, ואחר כך יצאתי לעבוד. בתקופה העניין של הגיוס היה מוסדר אבל בוא ניקח רגע, שנייה, אתה מדבר על רבדים, אז בוא נתייחס, אתה מסתכל, אתה אומר בוא נבנה את הקומה, את הפנטהאוז לפני שבנינו את היסודות. סבבה, בוא נתחיל מהיסודות. ביסודות, אני מדבר קודם כל על בחורים בני 18. בני 18 אין להם את הבעיה הזאת. נכון, אין להם אז את פה אני הבעיה הזאת, רוצה קודם כל לחלק. שיתגייסו. יש 1,000 גאוני תורה, אחלה. שבו תלמדו. אז פה אני רוצה לחלק. אבל... אתה יודע איך אמרתי אבל תבין רגע. כן. אם המגזר החרדי היה בא ואומר, קודם כל בני ה-18 מתגייסים. אבל יש לי בעיה אמיתית, עם כאלה שהם כבר בני 26, יש להם כבר עסק, הם כבר עם משפחה עם ילדים, הם לא יכולים להסתדר עם ללכת עכשיו ל3 שנים, או עם משכורת של חייל. בוא נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. באהבה היינו מצליחים לפתור את הבעיה. נכון. אתה יודע למה? כי הגישה היא עניינית וחיובית. אתה בא ואומר, אוקיי, בוא קודם כל נעשה קאט, נראה לחילונים שאנחנו איתם, עברנו פה מלחמה איומה ונוראה, נפלו פה 2,000 איש, אנחנו איתם, אנחנו חלק מהעם הזה. אנחנו חלק מהעם הזה. אנחנו מתגייסים. אבל יש בעיה שנוצרה ביחד איתכם היסטורית, בואו תעזרו לנו לפתור אותה. זה שיח אחר. ואז אתה תגלה שאם אני אהיה שר האוצר, פתאום אני גם יודע לייצר המון כסף שיעזרו לנו להחליק את הבעיה. המון כסף. כי אני אקח את זה משטראוס וקוקה קולה ותנובה, ואני אחזיר את הכסף הזה למדינה. נכון, אבל לכן אני גם... אבל כשאתם באים ואומרים, במגזר החרדי, אנחנו משאירים לבודדים, לצעירים הבודדים, לבוא ולהתגייס לבד, כשכל הקהילה נגדו, והרבנים נגדו, זה לא שיח שיכול לפתור בעיה. אני אגיד שפה נכנס העמותה שהקמנו של החייל וחסידות, שנותנת גב מטורף. אבל אני רוצה שהרבנים יבואו. הרבנים הגדולים, יבואו ויגידו, אנחנו הבנו, נגמר הסיפור הזה. ולכן מתגייסים. אמרת, בוא נתחיל מהבסיס של בני נכון, ה-18. נכון. ולכן אני הקדמתי את הדוגמה של הייחוד הלוואות, שהיועץ שרוצה להסתכל איך אני פותר את החלק הארי, את ההלוואה הגדולה, שאולי אותן לא תמיד יכול לפתור, אבל את הקטנות האחרים אני כן יכול לצמצם.
יש את החלק הגדול של בני ה-18, שפה זה ויכוח שברובו באמת אידיאולוגי. האם בחור ישיבה שלא לומד 12 שעות ביום, אבל לומד 5 שעות ביום צריך להתגייס או לא? האם זה... אחי, אל תבלבל אותי עם משחקי מילים, כי אני לא אתבלבל. איזה משחקי מילים? אני אומר לך, אם הרמב"ם יכל לעבוד וללמוד תורה ולהיות רמב"ם, ואפילו אמר שאסור להתפרנס מלימוד התורה, אסור להתפרנס מזה, אז אותי לא תשכנע בחיים. כולם צריכים להתגייס. אני מוכן לקבל ש1,000 עילויי תורה אמיתיים, ואני לא יכול להאמין שיש יותר מ1,000, עילויי תורה אמיתיים, שעם ישראל זה מדינה יהודית, תממן אותם שילמדו. אבל מעבר לזה, תתגייס ותלמד. כן, צריך מסגרות מתאימות בתוך הצבא, צריך מסגרות, כמו שאנחנו למשל בקריה האקדמית אונו, בנינו מסגרות אקדמיות שמתאימות ללימודי חרדים. כל חרדי שנכנס לקריה האקדמית יצא מהקריה האקדמית חרדי. אף אחד לא התפקר, אף אחד לא הפקיר את לימודי התורה, הכל בסדר. אפשר לשרת וללמוד. זה על חשבונך ועל הזמן החופשי שלך. ייתכן מאוד שאתה צודק. לא, אתה יודע מה, אתה ב100% צודק. זה לא עניין של צדק. זה לא עניין של צדק. הסיפור הזה, שבו מדינת ישראל ממשיכה לממן בפטורים, בסובסידיות, במדרגות מס הכנסה, במענקים, בהנחות בארנונה, חרדים שלא מתגייסים, נגמר. עכשיו יקרה אחת מהשתיים. או שהחרדים יבינו ויקבלו גיבוי מגורמים שפויים כמוני, שבאים ואומרים, חבר'ה, בואו ננסה לפתור את הבעיה, אבל מהר ובלי משחקים ובלי סיפורי סבתא. או שבסוף תעלה פה ממשלה, שהיא מאוד קיצונית. לפה או לשם. ויגרם פה נזק לעם ישראל. החרדים צריכים להחליט, האם הם חלק מעם ישראל, או שהם עם נפרד. אני מסכים איתך, הנקודה שלי שאתה רוצה לחזור, להתחיל מהפנטהאוז. זה החלטה שלכם. אני רוצה לחזור להתחיל מהפנטהאוז. מדוע? כי ליבת המחלוקת היא בני ה-18 שיושבים ולומדים או לא לומדים, האם יש 1,000 עילויים או יותר. אני לא רוצה להתחיל להתעסק מליבת המחלוקת, כי אני יודע שאני מספיק שיעור מימון בשביל זה עם הדוגמה שאמרתי. יש כל כך הרבה חרדים. אבל זה המפתח, זה היסודות. אני לא מסכים איתך בזה, כי יש כל כך הרבה חרדים שהם מסביב שהם מוכנים ורוצים וישרתו. גם אם אני לא עשיתי צבא ורבים כמוני חרדים שעובדים, אוקיי? אבל אנחנו רק מחריפים את הבעיה. את הילדים שלנו אנחנו מחנכים ללכת ולעשות צבא. אנחנו לא נרדוף אחרי בני 26, שרוצים או לא רוצים, או כן רוצים, או כן מוכנים. זה לא רק בני 26, יש כל כך הרבה. נכנסים לפיילה עוד עשרות אלפי בני 18, שרק מרחיבים את הבעיה. אני מדבר על בני 20 ו-21, עכשיו שים לב, אני לא מדבר, אני אומר את האמת. אתה יודע, מה ההבדל ביני ובין פוליטיקאים אחרים? הם מחרטטים. או זורקים סיסמאות, שאין מאחוריהם שום דבר, כמו למשל הנדל שמדבר על זה שהוא ישלול לחרדים את הזכות הצבעה, כאילו יש איזו מדינה דמוקרטית אחת עלי אדמות ששללה זכות הצבעה מעבריינים. אין דבר כזה. ואני לא סתם השתמשתי במילה עבריינים. מי שלא מתגייס הוא עבריין. מי שלא מתגייס הוא עבריין. הוא עובר חוק. אבל אני אומר לך מה אני הולך לעשות. אני מצד אחד הולך לייצר מסגרות בצבא, עם הרבה מאוד כסף, שיאפשרו לחרדים להתגייס, ולשמור על תורתם אומנותם, בלי לפגוע בשירות הצבאי. בעת, אנחנו להוריד את יוקר המחיה, ואנחנו להוריד מחירי הדיור, ואנחנו להוריד את העוני בצורה משמעותית במגזר החרדי. אבל מנגד, למעט 1,000 גאוני תורה, מי שלא יתגייס, לא יקבל אצלי כלום. לא הנחות בארנונה, לא סיוע בשכר דיור, לא מדרגות במס הכנסה, כלום. אני לא הולך להכניס אף אחד לכלא. אני לא בביזנס הזה של להגדיל את המשטרה בשביל לרדוף אחרי אנשים להכניס אותם לכלא. אתה החלטת שאתה לא חלק מעם ישראל, אתה לא מציית לחוקים של מדינת ישראל. סנקציות כלכליות. לא סנקציות כלכליות, זה לא סנקציות. אתה לא זכאי להטבות של מדינת ישראל. תחליט. דרך אגב, הפסיקה של בג"ץ בנוגע למחיר למשתכן, לדעתך במקומה? אני הולך לבטל את מחיר למשתכן הזה, לא משנה לי. בזה אני מסכים איתך, תוכנית פופוליסטית. לא, תבין רגע. היה לי ויכוח מאוד גדול עם משה כחלון ידידי, שאני מאוד אוהב אותו ומעריך אותו. אמרתי לו, משה, אתה במקום להוריד את מחיר הדיור, אתה מחלק
כאילו אתה קוסם במסיבת יום הולדת, מחלק למגרילים. כמי שנמצא בשוק, אתה רואה את העיוות שזה יוצר. אני הולך לבטל את התוכנית הזאת, אני הולך להוריד מחיר הדיור באמת, לכולם. אז זה לא רלוונטי השאלה. בכל מקרה, אני כן רוצה לסגור את הנושא של הגיוס, אבל להגיע איתך לעמק השווה בדבר מסוים. תסכים איתי שנכון יותר לפנות לקהל יעד המתגייסים, מבחוץ פנימה ולא מבפנים החוצה. זאת אומרת, אתה אומר, בוא נתחיל, יש לי את 1,000 בחורי ישיבות, וכל מה שמסביבם אנחנו נגייס, אני בפנים החוצה. אני רוצה מבחוץ פנימה, יש לי את כל כך הרבה בחורים שרשומים בישיבות ולא לומדים, שהם עובדים. אחי, אני נראה לך מטומטם? לא, באמת. ודאי שלא. אולמרט לא הצליח לעבוד עליי, הירזון לא הצליח לעבוד עליי, גדולי הנוכלים לא הצליחו לעבוד עליי, אז גם הכוונות הטובות של אנשים טובים ומבולבלים לא הצליחו לעבוד עליי. אני מכיר את זה. ברגע שאתה תבוא ותגיד, מכסה של מתגייסים, עכשיו אתה תראה נשף מסכות. כל דתי לאומי יחפשו אותו, הוא כאילו חרדי על חשבון המכסה. לא. אני מוכן להקצות 1,000 גאוני תורה, שעברו מבחנים של הרבנות, או של הרבנים הגדולים, שהם באמת עילויי תורה, אחלה. אנחנו מדינה יהודית, לימוד תורה זה דבר מאוד מאוד חשוב. גם לי כאדם מאמין שהוא לא דתי. כן. אני לא מאמין שיש פה יותר מ1,000 רמב"מים. לא מאמין. לא מאמין. כל האחרים יכולים ללמוד תורה בזמנם החופשי, אחרי שיסיימו את הצבא, בלילה, בשעות שנקצה להם. ומה תעשה אם יהיו לך אילוצים פוליטיים? לצורך הדוגמה, שיקולים קואליציוניים. יבואו המפלגות החרדיות ויגידו, שר האוצר, מר ירון זליכה, אנחנו מעוניינים ונשמח לשבת איתך בממשלה ולהצביע בהוצאות החוק שלך ובתקציבים שאתה רוצה להעביר והכל, אבל יש לנו דרישות. זה התנאים שלי. אם לא, אני הולך לצד השני. הבנתי. אני לא בכיס של אף צד, לכן אני אומר. ואני אומר את זה ביושר, אני לא מבלבל את המוח. אני אומר ביושר, אני לא בכיס של אף צד. אני אשב עם שני הצדדים, ינהל משא ומתן עם כולם, הנה התוכניות שלי, מי שעושה וי על יותר סעיפים בתוכנית, איתו אני אלך. יפה מאוד. דיברת הרבה על המקומות תעסוקה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך דווקא. כן. צעיר חרדי שאומר לעצמו, אתה בן 18, כן, אתה תשרת אצלי בצבא, נכון. אבל, יהיה לך דירה במחיר הוגן, יהיה לך פרנסה במחיר הוגן, אתה לא תיפגע בחרדיות שלך או באמונה שלך, ואתה תוכל להיות חלק מעם ישראל. ממתי החרדים הפכו להיות עם נפרד? אני לא מבין את זה. צריך גם כלי שיכיל את זה, את המעטפת שיתנו, כי יש כמו שאמרנו, את החינוך מגיל 0, ולכן יש גם את העמותה שעשינו שחל בחסידות, ועמותות דומות, שלתת את המעטפת הזאת, שלמרות שאתה מתגייס, תרגיש בבית, תרגיש שאתה עדיין חרדי. חד משמעית. ואני מתחייב לזה גם. ולא רק שאני מתחייב לזה, האמריקאים אומרים, you put your money where your mouth is. תשים את הכסף מאחורי המילים שלך. אני אשים את הכסף. אני אביא את הכסף. אתה יודע מאיפה? מקוקה קולה, משטראוס, מתנובה, מיבואני הרכב, מהבנקים. הבנקים עשו השנה תשואה על ההון של 16%. אתה יודע מה תשואה נורמטיבית ברמת הסיכון שהם לוקחים? 8%. זאת אומרת שהם שדדו מעם ישראל השנה הזאת 16 מיליארד שקל. אתה קולט? 16 מיליארד שקל הם שדדו. בשוק לא חופשי. ואני לא הולך להטיל עליהם מיסים. אני הולך להקים בנקים. זה חשוב. בעצמי. לא בתפילות, לא בהזיות. אני הולך לשים 5 מיליארד שקל של הון עצמי, ממשלתי. הולך לעשות מכרז בינלאומי, פתוח לבנקים פרטיים, לא הקיימים כמובן. בוא נגביר את התחרות. כל מי ששם, כדי להתמודד במכרז, אתה צריך לשים 5 מיליארד שקל נוספים, כדי שיהיה הון עצמי של 10 מיליארד. בהון עצמי של 10 מיליארד, אפשר לספק אשראי ב100 מיליארד. כן. אתה יודע מה זה 100 מיליארד שייכנס לשוק האשראי ויתחרה בבנקים האלה? הריביות יחזרו להיות אפסיות. כמובן זה יהיה ניהול פרטי, מי שיזכה במכרז, הוא ינהל את הבנק הפרטי ממשלתי הזה, יהיה מותג ממשלתי, ערבות ממשלתי. זה גם יפתח לא מעט מקומות תעסוקה חדשים. נכון. ואפרופו מקומות תעסוקה. ואנחנו נרוויח מזה. אני מבטיח לך, הממשלה גם תרוויח מזה כסף. ראיתי שבערוץ שלך בוואטסאפ שדיברת על הייטק, במובנים החיוביים, ואני פוגש את ההייטק קצת במקומות שליליים. שתי דברים שעולים לי לראש בעיקר עכשיו, זה קודם כל,
הייטק היום, במה שאני פוגש, זה לא בהכרח עבודה יציבה. זה עבודה עם שכר טוב, אבל פתאום יש לך גל של פיטורים, עוברים פרויקטים, נכון. ולדעתי זה עניין של זמן, עד שהבנקים בשיקולי האשראי יראו לקוח שעובד מחשבים, היום יש להם הטבות לעובדי מחשבים, יראו לקוח שעובד מחשבים, יגידו, רגע, אני לא בטוח שהוא הולך להמשיך לעבוד שם עוד שנה, זה מלחיץ אותי, זה דבר אחד. ודבר שני, שיותר כואב לי, זה הנושא של החרדיות ככוח עבודה זול בהייטק. הן לומדות בסמינרים ברמה מאוד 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 גבוהה מחשבים, והן חייבות את הניסיון, ומגיעים הגופים, החברות הגדולות, המונופולים, ומעסיקים אותם בחינם, בשביל שהם יצברו ניסיון. והן פשוט הולכות ועובדות בחינם, כי אין להם מקומות תעסוקה, ועובדות ללא שכר, שנה שלמה, ויותר רק בשביל לצבור את הניסיון. אז אני רוצה להגיד לך משהו. קודם כל, אני אחד משני היוזמים של הכנסת הנשים החרדיות לעולם ההייטק. אני יחד עם מוטי גוטמן, מנכ"ל מטריקס, אני אתן לו את הקרדיט, מוטי גוטמן ואני, כי 51% מהיוזמה זהו, אני רק 49. יזמנו את הפרויקט של החרדיות במודיעין עילית. יזמנו את הפרויקט, הכשרנו את האנשים, אני שכרתי אותם לעבודה בפרויקט ממשל זמין של הממשלה, והתנענו את התהליך הזה. אם אני זוכר נכון, גם שם הם עבדו בשכר נמוך, ולא בשכר... נכון, נכון, נכון. בעולם לא התכוונו שזה ייעצר ברמה הזאת. ועכשיו צר לי, 20 שנה אני כבר לא שם. אבל כשאני אגיע לאוצר, אני אגיד לך משהו אחד שאני רוצה לעשות יחד עם הסמינרים. והמל"ג. אני רוצה להביא את הטכניון לסמינר. היום אחת הבעיות שהן לומדות ברמה גבוהה, אבל הן ללא תואר אקדמי, או הכרה של שווה תואר אקדמי של הטכניון. ברגע שאני אביא את הטכניון לסמינר, הרי אתה יודע שאחת הבעיות בסמינרים... הכרה של שווה תואר, כי הם אידיאולוגית לא רוצים שזה יקרה תואר. נכון, הם לא רוצים אידיאולוגית, והם גם לא רוצים שהבנות ייצאו לקמפוסים. נכון. בראיית חשבון, אגב, פתרנו את זה. לא יודע אם אתה מודע לזה, היה לי חלק בזה. בראיית חשבון, פתרנו את הבעיה הזאת. מועצת רואי החשבון, הכירה בתעודות שלהם. בלי התעודה האקדמית של התואר, אבל הם קיבלו הכרה כרואות חשבון, והן מרוויחות סכומים מטורפים, נכון? את אותו פתרון אני רוצה לעשות גם בנושא של ההייטק. אבל מעבר לזה, אני רוצה לציין שני דברים. אחד, 9.5% מכוח העבודה בישראל עובדים בהייטק. 90.5% לא עובדים בהייטק, לא יעבדו בהייטק, ואתה מרסק אותם דרך הצמיחה החלשה, דרך החיבוק למונופולים, ליבואנים הבלעדים וליוקר המחיה. סליחה שאני חוזר על זה. זאת אומרת שההייטק חשוב, אבל יש לנו פה 90% שגם הם חשובים. שהם לא פחות חשובים אם לא יותר. עם כל הכבוד להייטק, בוודאי ובוודאי כשהוא מאוים על ידי בינה מלאכותית. הדבר השני שאני רוצה לציין בפניך, זה שהממשלה מדכאת את שער הדולר. היא מתערבת בשוק החופשי, והיא מייצרת שער שקל דולר לא ריאלי. מה אכפת לישראלי המצוי משער הדולר? אני אגיד לך למה אכפת לו. מכיוון שזה פוגע בכדאיות הייצוא ובהייטק, שעם 9.5% זה עדיין נתח משמעותי בכלכלה הישראלית. נכון? היצואנים... נכון. אז אם אתה מדכא את שער החליפין, ומצד אחד אתה פוגע בייצוא, מצד שני יבואנים בלעדים יושבים על השלטר, וממילא לא מורידים לנו מחירים כשהדולר יורד. אז איפה אנחנו מרוויחים מזה? ומעבר לזה, ממתי ממשלה יכלה להרוויח, או משק יכל להרוויח ממשחקים בשוק חופשי? אתה צריך לשחרר את השוק הזה. עכשיו, למה שוק המתח הוא לא חופשי? כי מצד אחד אתה נותן סובסידיות ליצואני הגז, נכון? ומייצר פה מחלה הולנדית למי שמכיר, ומהצד השני אתה הושבת קומץ של יבואנים על השיבר של היבוא, והם חסמו את היבוא. אז מצד אחד אין ביקוש למטבע חוץ שנובע מהיבוא, ומצד שני סבסדת את ייצוא הגז, וסבסדת את כניסת הדולרים לשוק. והיוותת בשתי הצורות האלה את שער השקל דולר האמיתי, הריאלי. כן. עוד שתי נושאים צרכניים משמעותיים שיש לי בראש. אחד מכבר הזכרנו קודם בקצרה, ואני אשמח לשמוע פרקטית. עסקים קטנים. תקרת הפטור. נמוכה מאוד, לדעתי. אני חושב שתקרת הפטור צריכה לעלות לפחות בפי 2. אנשים לא מבינים על מה אתה אומר לדעתי.
אוקיי. אז אתה נגיד, מדבר כן, על נכון. העוסק פטור. לא חשבתי שאתה זה שתעצור אותי ותגיד לי, רגע, פשוט תסתכל. רגיל. נכון. על מה הם דיברו? אז זה עוסק פטור, עד 120,000 שקל בשנה, הוא לא צריך בעצם להעביר דיווחי מע"מ, והרבה מאוד עסקים לא מצליחים להתרומם. אתה מקודם אמרת שכן, יש לך תוכניות איך לעזור להם, דיברנו המון על המקרו, על יצירת מקומות תעסוקה חדשים, יצירת זה, והורדה כללית של מחירים, ממילא גם בעלי עסקים יותר יצליחו. תראה, אני לא חסיד גדול של העוסק הפטור. מצד אחד, מעלים את המע"מ לשיעורים מטורפים. מצד שני, כביכול נותנים לך עוסק פטור, אבל אתה גם לא יכול להזדכות על ההוצאות שלך. נכון. אז יש לזה שווי אמנם, נכון? כי מע"מ העסקאות יותר גדול מהמע"מ תשומות, בטח לעוסקים קטנים. אבל זה גם מגביל אותך, כי אתה לא יכול לעבור מעל 10,000 שקל. נכון. לא יותר הגיוני להוריד את המע"מ בצורה משמעותית? עכשיו מדבר איתך בן אדם, ואז כל עסק קטן ילך ויפתח עוסק מורשה. שבתוך 2.5 הוריד את המע"מ מ-18 ל-15. ואם לא היו מפריעים לי, הייתי מסיים את הכהונה עם מע"מ 12%. אנחנו מה יכולים היעד שלך להוריד לכהונה הבאה? 12, אני רוצה להגיע ל-12% כל שנה. יפה מאוד. אבל זה ייקח לי אז אתה בעצם אומר, יותר אם מכהונה, המע"מ יהיה כהונה נמוך. וחצי, כן? סגור. אחוז כל שנה. נאריך את הקדנציה ל6 שנים. או שתצטרך לבחור בי שוב. שוב. אחד כבר עברנו. אתה אומר בעצם, במע"מ אם המע"מ יהיה יותר 12, נמוך, ובמקום להיות עוסק פטור, תהיה עוסק בדיוק. מורשה, ורוץ על החיים שלך. ואז לא תהיה מוגבל גם ב10,000 שקלים. כן. רוץ ותתקדם. וביטוח לאומי. אני מסתכל על הגוף הזה, אנחנו יודעים שהוא גוף גירעוני, משנה לשנה, בסוף מי שמאמן אותו זה, אנחנו, אני כמעסיק, וכל מי שמעסיק יודע כמה סכומים של ביטוח לאומי אנחנו משלמים, ובאיזשהו שלב, אם זה ימשיך ככה, בעצימת העיניים, הוא יפשוט רגל. מה זה אומר יפשוט רגל? שהוא ממילא לא ישלם את הקצבאות שהוא הבטיח להם. הוא לא יגיע לזה, ואני חושב, אמרתי למישהו שאני חושב שצריך לסגור את הביטוח לאומי, לי, מה אתה רוצה שיהיה פה הומלסים ברחוב? אמרתי לו, ככה או ככה יהיה הומלסים ברחוב, אז שיהיה עכשיו הומלסים לתקופה, תיאורטית, זה מטאפורית. לא, חס וחלילה, צריך להיות ביטוח לאומי. וכדי שיהיה למדינה כסף, להיות מדינת רווחה. כי עכשיו אין לנו את הפריבילגיה הזאת. אתה צודק, אבל למה אין לנו את הפריבילגיה? אתה יודע מה עלות יוקר המחיה בשנה? לא המחירים של המוצרים כפי שהם צריכים לעלות. הדלטה, הפער בין המחירים שאנחנו אמורים לשלם, עיין ערך אירופה המערבית וארצות הברית, לבין המחירים שאנחנו משלמים בפועל. הפער עולה למשק הישראלי, תקשיב טוב, 400 מיליארד שקל בשנה, אתה קולט? 250 מיליארד מהכיס של הציבור, מהנטו שלו, ו150 מיליארד מהכיס של הממשלה. 400 מיליארד שקל. אם אנחנו נשחרר את 400 מיליארד שקל, יהיה לנו כסף גם לכיתות לימוד, וגם לביטוח הלאומי, וגם לעוד בתי חולים, וגם לתשתיות שנגמרות בזמן, ולא חופרים פה את הכבישים 20 שנה, ולא סוגרים את הכביש בחיים, וגם להורדות מיסים, וגם לתקציב הביטחון. בשנים שלי באוצר, הוצאנו 7% על תקציב הביטחון, 7% מהתוצר. לא 5% כמו ה-15 שנים האחרונות, וסגרנו את הגירעון, והורדנו מיסים. אתם לא קולטים איזה כספים מטורפים גונבים מאיתנו. וכל זה למה? אני אגיד לך למה. כי כל ציבור פה, סליחה על הביטוי, דואג לישבן שלו. כל ציבור פה אומר, רגע, החרדים אומרים, רגע, אני צריך את הקצבאות של האברכים, שימות העולם. האנשי הקיבוצים והמושבים, שלהם, כל אחד ידאג לציבור שלו, בשביל זה יש אנשי נציגים. המושבים אומרים, אני צריך את הזכויות של הבן ממשיך, ולא אכפת לי. וכל אחד אומר, תדאג ללטיפונדיה שלי. ואז הפוליטיקאים אומרים, אחלה, איזה כיף. אנחנו נדאג לחרדים לזה, ללטיפונדיה של המושבים לזה, כל אחד נדאג לו לעיוות שלו, ונדפוק את כל עם ישראל עד העצם. הגיע הזמן שכל הציבור יבין שיש מחיר, יש מחיר למתנה שהוא קיבל על חשבון כולם, והמחיר הרבה יותר גבוה מהמתנה המצ'וקמקת הזאת. על הקצבה המצ'וקמקת שאתה קיבלת, אתה שילמת בסופר ובבנקים ומיסים פי 10. זה נכון. אנחנו ממש לקראת סיום. למה? אנחנו נהנים.
כן, אבל תכף ייכנסו לפה המקליטים הבאים, נשב ביחד, נעשה כולם, אני לא יודע מי אמור להיות פה בתור היום. נושא שעניין אותי לשאול אותך, מהתחום שלי, שייעוץ משכנתאות, עלה עכשיו לקריאה ראשונה בכנסת, ההסדרה של תחום ייעוץ משכנתאות. כן, אני חושב שזה חשוב מאוד. אני בעד הסדרה. חוץ מלהרחיק נוכלים מהשוק. למה חוץ? זה קודם כל מטרה מאוד מאוד חשובה. נעלה. ב' זה מייצר חובה של התמקצעות. וג' בסוף, אם יש הסדרה ורישוי, יש אחריות. יש אחריות של הממשלה. הנושאים האלה של משכנתאות הם נושאים מאוד מסובכים. זה לא... זה נכון. ישבת אצל יועץ שחרטט איזה משהו. בוא, יועצים רציניים לומדים שנים כדי לתת ייעוץ טוב. יועצי משכנתאות, דרך אגב, מאוד חוששים מהוראות המעבר. שכנראה יקרו בממשלה הבאה, אם תהיה שם, בעזרת השם. בסדר, אז צריך להיות אדם הגיוני. אתה יודע, מה הבעיה של הממשלות? אם היית עסק גדול, היו יושבים איתך, עושים לך הוראות מעבר. עסקים קטנים לא מעניינים אף אחד חוץ מאותי. אתה מבין? תן לך דוגמה. כשנכנסתי לאוצר, שלחו לי מכתב מודדים. אתה יודע מה זה מודדים? מודדים זה חלק משמעותי בתהליך של פריסה של תשתית. מודדים את השטח. כן, ודאי. זה מקצוע, מהנדסה, ולומדים את זה בטכניון. מתברר שהממשלה הייתה, שהיא צרכן התשתיות הכי גדול, הייתה מפרסמת מכרזים, ודורשת ביטוח עם השתתפות עצמית מאוד מאוד נמוכה. מה שמייקר את הביטוח שהמודד צריך לעשות פי 2 ו3. עכשיו, מישהו שמדד פרויקט של 10 מיליון שקל, זה באמת משנה אם הביטוח לקח לו 5,000 שקל השתתפות עצמית, או 1,000? זה באמת דבר. משנה? ברור שלא. זה לא משנה, נכון? ודאי. אבל זה ייקר את הביטוח פי 3. ואז התוצאה היא שלא היה למודדים עצמאיים כסף לשלם את הביטוח, והם היו צריכים להיכנס למשרדי מודדים גדולים, שהעסיקו אותם. לחסל להם את הביטוח. שיחסל להם את הביטוח, ואז הם העסיקו אותם, שילמו להם 1.5 גרוש, ולקחו את התמורה הגבוהה מהממשלה. בקיצור, צמצמו את התחרות. ודאי. מה הם ביקשו ממני? שנוריד את ההשתתפות העצמית, וככה נוריד את הפרמיה של מחיר הביטוח. שפוי, ונפתח בחזרה את ה... נכון? אמרתי להם, ברור, פתרתי את זה באותו יום, אבל אמרתי להם, כאילו, אני לא מבין, כמה שנים זה קיים? אמרו לי, שנים רבות מאוד. נו, ולמה לא פניתם לאוצר? לא היה מי שיקשיב. ביום הראשון שנכנסתי לאוצר עם ביבי, אמרתי לו, גש לראות את הפרק של סיינפלד, ואני מציע לכולם להיכנס ליוטיוב ולחפש את הפרק של סיינפלד, No Soup, סופ נאצי זה נקרא. אוקיי. פרק מדהים. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, תקשיב, ב4 שנים הקרובות, אנחנו יושבים רק עם העסקים הקטנים. העסקים הגדולים לא מעניינים אותי יותר. 40 שנה הממשלה שירתה אותם והפקירה את העסקים הקטנים. הגיע הזמן שתשבו עם עוסקים קטנים ועסקים קטנים, ותבינו את הבעיות שלהם. זה מנוע הצמיחה הכי גדול שלנו. אלה שחוללו תחרות. זה אנשים שסוף סוף מרימים יוזמה ומנסים להגדיל את התקרת שכר שלהם ולהגדיל את הזה, ונתקלים בכל כך הרבה כשלים בירוקרטיים. אז אני מבטיח לך, ואני מחזיר אותך להתחלה של השיחה בינינו. אתה לא תראה את הישיבה על הוראות המעבר של יועצי המשכנתאות, בלי שתראה את הפרצוף שלי נכנס לחדר ומוודא שהוראות המעבר יהיו הגיוניות ולא יסגרו את השוק עוד לפני שהתחלנו אותו. וזה לא בגלל שראיינת אותי. שר אוצר צריך לעבוד. אני בא לעבוד, אני לא בא לשחק. נשמע שאתה הולך להתרוצץ במסדרונות הכנסת 25 שעות ביממה. לא, אני לא הולך להגיע לשם בכלל. אני מבטיח לך. כולם יעלו לרגל למשרד האוצר, ונעשה שם סדר. בעזרת השם. אמן. ירון, תודה רבה לך, היה לי לעונג. כמו שהגדרת את עצמך במהלך הפרק, אתה בן אדם שפוי. וזה חסר למצוא פוליטיקאים כאלה היום. אני מקווה שלא מעליב אותך שאני קורא לך פוליטיקאי, בסוף זה המקצוע. נהניתי מאוד לשוחח איתך, אני שמח שהקפנו כל כך הרבה נושאים, גם אם לא ישירות לתחום המקצוע שלי, אבל בסוף יוצא משכנתאות. פוגשים את הקהל על כל גווניו, אנחנו כתובת לכל שאלה בכל נושא מקצבאות ועד לזה, כי אנחנו מתעסקים בכסף. ככה נוצר מצב, ואני מקווה שגם יש יותר אנשים יאזינו לנו עד לסוף הפרק,
ויצביעו לך, בעזרת השם. אמן, ולא פחות חשוב, אני ממש מתחנן לכולנו. בואו נפסיק עם ההסתה, בואו נפסיק עם השנאה, ובואו נתחיל להתחשב כל מחנה וכל קבוצה בפרונקלים של המחנה השני ושל הקבוצה השנייה. כולל החרדים. הם צריכים להבין שנושא הגיוס הפך להיות פצע ענק בלב של עם ישראל. אתם לא תתחמקו מלפתור את הבעיה. ובבית אני מבטיח לכם, אני אקדם את המגזר החרדי, ואת הרווחה שלו, ואת היכולת שלו לפרנס את ילדיו, ולשמור על ממונו, כמו שאיש לא עשה לפניי. לא בקצבאות, לא במתנות, לא בסעד, לא בהתנשאות. בליהנות מיגיע הכפיים. בדיוק. תודה רבה, ירון. תודה רבה.